היי. לא, תנמיך את זה, תנמיך. כן, עכשיו אתה תשמע אותנו. עכשיו זה טוב. מה הולך, קונקה? נעים להכיר, קודם כל. מה נשמע? שלום, נעים מאוד. אני, את האמת, את כל הקאסט לא מכיר. את אני רואה שקוראים לך אמה, את משה אני מכיר כי אני צופה בפודקאסטים. מי זה הבחור השלישי? הבחור השלישי זה תום, מה שמך? אני מאור קונקה. אז תראה, נראה לי שעבדו עלינו קצת, כי שלחו לנו הודעה בצ'אט שאתה רוצה לדבר איתנו על עסקים ויזמות, ולחו בצ'אט. ולי רשמו, הם מדברים עם סטרימרים על איך זה לשדר, מה אומר, עניין הכספים, כל הדברים האלה. אחלה קהילה. אחלה אנשים. אז בוא תספר לנו קונקה, מי הטובים ומי העניים. כן, אני אשים את הלייב שלכם ברקע, שאני אראה אתכם. אם כבר אנחנו פה מדברים, אתה יודע, סתם כן. הנה. רגע, זה לא, אולי לא מצלמה אנחנו... להפעיל מצלמה בדיסקורד, יהיה לכם יותר נוח? זה 3. אמרו את 3, כן. זה 3 כי עוד פעם, זה לא מסתובס את זה. תחליף את הסורס ניים לאחד אחר. למעלה? למעלה. מצלמה. OBS, ויז'ואל קאמרה. תראו אותנו בדיסקורד כנראה. תבטל, תפעיל. נשתדל שיראו אותנו. בונים את זה. זה לא עובד. לא, זה לא. אני חושב שלפעמים זה בחדר ריאקשן. לא, עברנו את זה. טוב. צ'אט, עבדתם על שני הצדדים. עבר עליכם. שאני נראה אותנו יותר חקיק. אם זה יותר לך. לצערנו, אבל אפשר... ניסינו. לא נורא. אני אצפה בכם ככה, מהקיק, נשים ברקע. כמו שממש... כן, שווה שפשוט תניח עוד את בדיסקורד, בהגדרה של סם. לא, אז... אוקיי, תעשה את זה. מיקרופון של תום זה לדעתי 2. שומעים אותנו יותר טוב? עכשיו שומעים יותר טוב, כן. לפעמים את משה שומעים קצת קטוע, לפעמים... עכשיו? יש את ההגדרות של הסאונד עכשיו. כן. שים את זה עד הסופים. עכשיו אתה שומע אותנו יותר טוב? עכשיו יותר טוב, כן. אני קורא את ה... נהדר. אחלה ליברמן. אז ספר לנו קצת על קהילת קיק ישראל. מה אתה יכול לספר לנו? אנחנו אנשים פה בעיירה, כמו שאתה יודע. כן, על קיק ישראל, מה נספר לכם? תשמעו, אני יחסית חדש בקהילה, אני משדר 5 חודשים בערך. יש אנשים שדיברתי איתם והתחברתי אליהם יותר, יש אנשים שדיברתי והתחברתי קצת פחות, אתם יודעים, טבעי, בסדר. הופתעתי לגלות הרבה דברים טובים, כאילו הזהירו אותי לפני שהתחלתי לשדר, אנשים מסיימים רגליים, שמים זה, דווקא שמחתי לגלות שזה לא ככה אחי, והקהילה פה באמת עוזרת, תומכת, לפחות בקיק, אני לא מכיר לא את יוטיוב ולא יותר מדי מעורבב במקומות אחרים. אני מאוד מבסוט, יש את החברים היותר טובים, היותר רחוקים, האלה שעושים תכנים ביחד ולא עושים תכנים, אבל... היית אומר שאתה מרגיש תחרות פה? תחרות זה בריא אחי, תחרות זה בריא. בתור איש עסקים, בתור עניינים של עסקים, אמרו לי עסקים אתם מתעסקים, זה בריא אחי, אין על תחרות. אתה יודע, יש לי שאלה אליך, קודם כל לא רואים אותי אצלך בגלל הפייסקאם. אבל פולו. אני אשים פולו מן הסתם. לא רואים בגלל הפייסקאם, כן. כן, אני בומר קצת, וואו. הכל דבר שלי, אנחנו באותה סירה, אחי. לא, אני... וואי, רגע, שנייה, רגע, עברו לי, כל המסכים קפצו לי ביחד. הכל טוב צדיק, הכל טוב. בוא נראה, אולי מסך גדול, יראו יותר טוב. ננסה. אתה יודע מה אני זוכר אצלך, אחי? זה הפעם הראשונה שנחשפתי אליך, זה היה כי שיחקת עם מונגס עם רונן, ואז הוא האשים את IGZ בגלל סטרים סנייפ, ואז העיפו אותך מהלובי, אם אני לא טועה. לא, אז היה סיטואציה אחרת. היה שאני לא שחקן המונגס, וכמו שאתם מכירים, אתם יודעים, רונן שחקן המונגס, אין מה לעשות, זה בדם אצלו, זה הרייג'ים, זה רונן. עשה קריירה על רייג'ים, על המונגס, על תוכן איכותי, כאילו אני מאוד אוהב את רונן, אני צופה שלו מאוד מהסרטוני אוכל עם זוהן. אז אמרתי קוסומו, נעשה צחוקים, היה את זוהן, היה את מיכאל, היה את ה-TTS, הייתי שריף לדעתי, לא שריף, שריף.
אז אתה רואה, אמרנו, מה, נרצח את רונן, צחוק, עם מקסימום אני מת קוסומו, הייתי 4 צופים, אז כאילו, זה היה ממש בהתחלה. ואז יצר סוג של ריב ביניהם כזה, אז לא הרגשתי נעים, שהוא העיף את מיכאל על זה. משהו באזור היה. מעניין. אבל אתה עכשיו עם רונן סער, הוא הזמין אותך ללובים או שכבר הפסיק? תשמע, הוא מזמין אותי ללובים, אני כי אני פחות שחקן המונגס, אני גם אף פעם לא אמרתי אני אף פעם לא מחפש קלאוד ולא מחפש, אתה יודע, אם לא כיף לי איפשהו, אני לא אכנס. ספיק גיים, תודה רבה. תודה רבה, אח תודה שלנו. רבה בצ'אט. מחילה שקטעתי אותך, מה אתה אומר? הוא מזמין אותי ללובי מדי פעם, אני פשוט לא תמיד נכנס, אני נכנס שיש אנשים ספציפיים שיענו, יש את הצחוקים ולא את המשחק הרציני. אני יותר, כי אני אימפוסטר גרוע, לא יודע לשקר, לא מכיר את המשימות, אחי, הולך, צוחק, אחי, נהנה. חווה, פשוט חווה. אני רואה ששואלים, תדבר על המטרות הכלכליות שלך מהסטרימינג וכל זה, יש לך איזה מטרה שאתה משתף את הקהל שלך? כן, תמיד, כאילו, המטרה שלי זה להגיע לא למיליונים עכשיו, ולא לעכשיו, זה המטרה שלי זה בסופו של דבר להתפרנס בכבוד, להגיע למצב שאני יכול להחזיק לי רכב קטן, שכירות, לטפל בכלב שלי, אחי, ושיהיה לי מה שאני צריך, שלא יישאר לי כלום סוף החודש, שיהיה לי להוצאות החודשיות. אין דבר שנשמע יותר כיף באמת, לפחות לתקופה מסוימת, לשחק במחשב, ויש קהל שאוהב אותך, נהנה ממך, ואתה מתפרנס מזה, ואתה לא חייב לעבוד באמת במשהו שאתה עושה. וואלה, אם הייתי מחפש כסף, הייתי היום חוזר לארצות הברית, קנדה, מה שעשיתי שם, והתעסקתי כאילו מה אתה אומר? אז כאילו, הכסף זה לא מה שבדיוק מניע אותי, כן, זה ברור, זה חלק מהעניין, זה גם חלק מהעניין, אבל כאילו, שאני עובד בעבודה כלשהי, חשוב לי שיש 3 אלמנטים, אחד, שאני אהנה ממה שאני עושה, שהשני, שיהיה לי ערך מוסב כלשהו, במקרה הזה זה משמח אנשים, כמה פעמים קיבלתי הודעות אחרי הלייב, וואלה, הייתי מבואס היום, הלייב שלך עזר לי לנקות את הראש, זה, וכמובן הפן הכלכלי בסוף, כאילו אין מה לעשות, העבודה בסופו של דבר, אני עובד 12 שעות ביום בערך, כאילו... וואו, זה יפה. וואו, אני אומר את זה בשבילך מאור, תשים לב שהאיכות של הסטרים שלנו לא באיכות גבוהה, אז הצופים שלך לא נהנים מהאיכות הגבוהה הזאת, בשבילך אני אומר אחי. הכל בסדר אחי, הם נהנים לשמוע, הם רוצים מה לשמוע שאתה רוצה אחי? לי פשוט אני רוצה שיהיה לך מדויק אחי. הכל טוב אחי, הם יודעים שאני בומר, לקח לי בהתחלה 45 דקות לעשות שיחת דיסקורד עם עצמי ולפתוח צ'אט ברקע אחי. הם רגילים אליי, כן. אבל הנה, תראה איפה אתה. עשרות צופים, נהנה, ערב. ברוך השם. נהנה מהעבודה שלי מכל רגע ורגע. מה תכננת לשחק יותר מאוחר? מה? מה השאלה? מה תכננת לשחק יותר מאוחר? יותר מאוחר, את האמת לראות המונדיאל. יש את המשחק של נורווגיה ברזיל, ככה עושה להם שיתוף בדיסקורד, ותוך כדי מדברים על זה בצ'אט, וזה צפייה משותפת. ממש נחמד. אחלה. זה יופי בעולם אחי. העיניים ממש להכיר. גם אתכם, שמחתי להכיר, אתם התחלתם עכשיו לא מזמן לשדר פה. נכון. 4 ימים מתוך שנה שלמה, אז יש לנו עוד מסע ארוך לחוות יחד. כן. איך הולך לכם בינתיים, מה המטרות בזה שהתחלתם לשדר? אנחנו בגדול, הוויז'ן הוא כזה, אנחנו 3 יזמים, כל אחד מאיתנו. לתום יש אולפן פודקאסטים, אני עורך תכנים ויראליים בבעלי עסקים, להם יש עסק בתחום החינוך, בתחום הגיימינג. נכון. בגדול יש לי עסק שמעביר שיעורים וסדנאות דרך האינטרנט לילדים, כשהמטרה היא בעצם לעזור להם ללמוד ולקבל את המיומנויות וכלים שהם לא מקבלים בבית הספר. דרך התחום שהם אוהבים, שזה בדרך כלל משחקי מחשב ורשתות חברתיות. אז אנחנו סך הכל באמת מצלמים את המסע היזמי שלנו לאורך שנה, כזה בבית פרטי מרושת מצלמות, לתת ערך, בידור, כיף, ולראות יחד עם המדינה כמה רחוק אנחנו נגיע עם ההשתדלות שלנו. כי תחשוב על זה. מבחינת פרטנר, או מבחינת כאילו... מבחינת אם אתם יכולים לחולל שינוי דרך זה שצופים בכם בשגרת יום שלכם, כאילו. מבחינת אימפקט, אחי, כאילו, תדמיין 3 אנשים בגילאי 20 שלהם שמצלמים את עצמם 24/7, וכבר יש כאלה שכבר ביססו את עצמם, בין אם זה עם אולפן, בין אם זה עם עסק שמכניס הרבה, ובין אם זה עם אחד ערוצי הפודקאסטים הגדולים בישראל. כאילו, אנחנו אנשים לא שגרתיים, ואנחנו רוצים לגרום לאנשים להצטרף אלינו, למסע הזה, וללמוד מאיתנו. לתת השראה, ליצור תוכן, ליצור המון תוכן, לבנות קהילה שבאמת אוהבת סומכת עלינו. כן. ועכשיו, עד עכשיו בימים האלה שאתם משדרים, כאילו התחלתם ממש לפני כמה ימים, כאילו נחשפתי פה קצת, נחשפתי שם יותר בשעות שישנתם אולי, שכאילו המשרד היה ריק,
כן, אז כנראה אתם ראית... מרגישים שאתם מצליחים כאילו בדיוק. מבחינת הצ'אט שרושם לכם ומבחינת הזה שאתם מכוונים כאילו למשהו סוג של קהילתי איכותי בלי יותר נכון, מדי נכון, טרול, אנחנו... משהו שיאחד את כולם. נכון, אנחנו מחפשים הרבה התפתחות אישית, הרבה עניינים על כסף, נמנעים מפוליטיקה, נמנעים משטויות וקללות, ומנסים להביא כאן קהל חדש, אפילו קהל סתם חדש. שאלה, למה להימנע מפוליטיקה? כי זה לא מקדם, אחי. כשאתה מתעסק בעסקים, זה לא מקדם אותך לדבר על פוליטיקה. אם אני ימני, למה שאני אבוא ואגיד לבן אדם אחר שהוא מהשמאל? את הדעה שלו. גם ג'ורדן דיבר על זה, הוא אמר גם רפובליקנים קונים נעליים. הוא היה מהשמאל, והוא אמר גם ימנים קונים נעליים. כאילו, אתה מבין? אז כאילו, אם אתה בעסק, למה שתגיד את הדעה שלך? זה פשוט גם עניין של סדר עדיפויות. פוליטיקה זה נושא שהוא מאוד טעון רגשית ומוציא מאנשים גם הרבה מאוד אנרגיה. כן, אבל אני ובסוף גם אנחנו- עושה את זה הרבה, סליחה שאני קוטע אותך, תמשיכי, סליחה. הכל טוב, דבר. אני אומר, אני גם עושה הרבה שיחות על הדת עם הצ'אט שלי, כאילו, ועל פוליטיקה, ומביא לפחות 2 כתבות בלייב, כאילו, של משהו, קצרות כאלה, של 4 דקות, לא לשעמם אותם, אבל שעדיין יהיו מעודכנים מה קורה במדינה, הן מבחינת מלחמה, הן מבחינת רצח במגזר הערבי, והן מבחינת אחי המחאה של החרדים. כל פעם מה שיש, זה... וגם אני מאוד דוגל על כתבה של 3 דקות, אני יכול לעשות תוכן של שעה כמעט, לפתח שיחה, כל עוד, אני חושב לפחות, שכל עוד יש שיחה מכבדת ובוגרת, ולא עכשיו יש שמאלני מסריח, ויה בן זונה וכאלה, אין בעיה עם כללות קצת, אנחנו לא פמילי פרנדלי, לא מכוונים אף אחד מאיתנו, אני מאמין לא לקהל של ילדים בני 12, 10, 8 אחי, אנחנו לא שם. אני לדעתי חושב שכאילו אם אפשר לדבר על כל נושא, מהדת שזה נושא טעון, למחאות, לשמאל ימין, כל עוד יש שיחה מכבדת, בוגרת, וכאילו, כל אחד אומר את הדעות שלו, בסוף אפשר תמיד להסכים שלא להסכים. כאילו, כל עוד אתה שומע את הדעה, גם אני אומר לצ'אט שלי הרבה, אני לא מחפש שתגידו לי אמן על מה שאני אומר לכם, כי אני סטרימר אחי, ואתם עדר כבשים. אני אומר להם, לא אחי, אם יש משהו שאתם חושבים שאני טועה, תגידו לי. תגידו לי אחי, אל תפחדו להשמיע דעה אחי, אתם לא חייבים להסכים איתי כי אתם צופים בי 10 שעות ביום. זו גישה מאוד בריאה בעיניי. זה פשוט לא בסדר העדיפויות שלנו באופן עקרוני, כאילו אנחנו פשוט מעדיפים להתרכז במה שבאמת עושה אימפקט על החיים שלנו, ובמטרה בעצם להגיע מאוד מאוד רחוק. אנחנו מאמינים תתקנו אותי אם אני טועה, אבל בגדול שיש לנו הרבה יותר כוח שינוי אם נשקיע בעצמנו, מאשר אם נשקיע בלדבר ולהשפיע ברמה הפוליטית. כן. אני לא רואה פער בין לדבר על פוליטיקה לבין לדבר על ריאליטי. אבל זה אני. אבל שוב, גם אם אנחנו נזנוח את זה, גם אם זה לא ככה, ואני מסכים, גם אם זה לא ככה, זה יותר מקדם אותך להתעסק בעצמך ובהתפתחות האישית שלך. חד משמעית. כן. חד משמעית, אני מסכים. בגלגל מזל. זה... נענה על זה. לא מעט, כן. טוב, מעריכים אותך מאוד, מאו אח שלי. תודה רבה, שמחתי להכיר, לעלות. כן, גם אנחנו. ואני מקווה שנראה אתכם גדלים, מתפתחים, מצליחים בכל תחום שתלכו אליו. אז תודה רבה, ממש שמחתי שואלים, לדבר. חתול קוראים מאקו, חבר'ה. אז תודה רבה, שמחתי מאוד לדבר ולהכיר אתכם. ביי. וואלה צ'אט, היה שיחה טובה אחי. וואלה, עבדתם על שני הצדדים, אתם כפרה עליכם. ליאור, מה נשמע? תודה רבה על הפולו, מחילה שלא אמרתי לך מקודם אחי. תספר למה התקופה שגרת. כן אחי, כל אחד הם... וואלה אחי, מעניין מאוד. אני נכנסתי אליהם כמה פעמים.